איזה ארומה. תקשיבו, אני רוצה לספר לכם סיפור מדהים על ויטמין צ'יק. התרכיז הזה של אוסם, שמכינים ממנו פטל או מה שזה לא יהיה, זה סיפור מטורף. ואני מודה, לא אני שמתי לב לסיפור הזה, מי ששמה לב לסיפור הזה זו גילי בר הלל, מי שתרגמה את ספרי הארי פוטר לעברית ויש לה הוצאת ספרים שלה. לפני שבועיים, היא שמה לב שעל בקבוק הויטמין צ'יק שלה לא מופיעה יותר המדבקה האדומה הקטנה הזאת שאומרת שיש המון סוכר במשקה הזה, והיא לא הבינה איך זה יכול להיות. הדבר הזה הוא רק סוכר, עם קצת ויטמינים, בסדר, אבל מלא מלא סוכר. ואז היא גילתה שהחליפו את האריזה של הויטמין צ'יק. ומקדימה כתוב כך, הוראות הכנה למיהול חדש ומתיקות מופחתת בכל כוס משקה מוכן. מה אוסם עשו? האם הם החליפו את כמות הסוכר בויטמין צ'יק והפחיתו אותה? ממש ממש לא. הם פשוט העבירו את האחריות אלינו, הצרכנים. במקום להכין 60 כוסות של ויטמין צ'יק מבקבוק כזה, עכשיו אפשר להכין 80 ומשהו כוסות. פשוט תשימו פחות ויטמין צ'יק בכל כוס. עכשיו, אתם יכולים להגיד לעצמכם שזה קשקוש מקושקש, אבל זה לא. בזכות התרגיל הזה, אוסם פטרו את עצמם לא רק מהמדבקה האדומה, אלא הם גם משלמים פחות מס על הדבר הזה. כי החל מחודש ינואר יש מס על משקאות ממותקים, גם על זה. אבל אם יש פה פחות סוכר, אז זה פחות מס. ואז הצרכנים עדיין יקנו את זה, כי זה יהיה פחות יקר. עכשיו, אני יודע, תגידי, אתה מבלבל את המוח על ויטמין צ'יק, יש דברים יותר חשובים. אבל בסוף, כשהילד שלכם או הילדה שלכם יכינו לעצמם כוס ויטמין צ'יק, נראה לכם שהוא ישים פחות רק בגלל שזה כתוב עכשיו על האריזה? לא. הוא יקבל את אותה כמות סוכר, מבלי שיש פה מדבקת אזהרה, ומבלי שהחברה משלמת את כל המס שהיא צריכה.